חדרה כבר ראיתם? אחד המקומות היפים בחדרה זה אנדרטת ההנצחה שנמצאת בגן המייסדים במרכז העיר, ומה שאפשר לראות כאן זה אנדרטה לזכר המייסדים של חדרה. יש כאן בריכות מים עם מיני שושנות מים וכמובן גם דגים. מקום ממש יפה, זה גן שלם, אפשר לטייל בו. בדרך כלל אי אפשר לשבת על המדשאות היפות שישנן כאן, פשוט לא מתירים את זה, אבל בהחלט שווה ביקור וממש מקום יפה. עוד דבר שאפשר למצוא כאן זה עמודי הנצחה שביום הזיכרון מדליקים שלהבת בראש כל מגדל כזה, וזה בוער 24 שעות, זה בהחלט מרשים, איכות בערב. יש כאן סדרה של דקלים שנמצאים כאן כבר עשרות שנים, והם היו קיימים כאן עוד לפני שהגן הזה קרם עור וגידים, זה בערך לפני משהו כמו 20 שנה. כשהייתי ילד אז היה כאן גן שעשועים ומכוניות מתנגשות, והגן הזה היה חשוך ולא מואר, ובעקבות יוזמה של יושב ראש יד לבנים באותה תקופה אהרון קמינגר הקימו את הגן הזה, ייצבו אותו מחדש, וממש היום זה מקום מאוד מאוד מרשים לטייל בו. ואם אתם מגיעים לחדרה אז שווה להיכנס. בכלל יש מסלול שאפשר לעשות אותו בעקבות הראשונים, שכולל את מוזיאון החאן, מוזיאון פיינברג, פשוט ללכת בעקבות מייסדיה של העיר מלפני 130 שנה בערך.